היי, איזה כיף שהגעתם. אני לירין שי גושן, ואני יועצת להתנהלות כלכלית כמנוע לצמיחה אישית. במילים אחרות, אני עוזרת לאנשים להשתחרר מהחרדה סביב כסף, לחסוך בקלות, ליהנות מהכסף שיש להם כרגע ולהשתמש בו כדי לצמוח לאדם שהם רוצים להיות. אני מזמינה אתכם לצלול איתי למסע של התפתחות, למידה וצמיחה, פרקטי ומנטלי, כדי להתנהל אחרת עם כסף ולתת לו לתמוך את האדם שאתם רוצים להיות. יאללה, שנתחיל? היום אני הולכת לחשוף עובדה שלא ידעתם עליי, אולי חלקכם ידע או שיער, ככה אם אתם עוקבים באינסטגרם. אני מנקה ניקיון כסח בשני מועדים בשנה, פסח וראש השנה. חוץ מזה, אני גם אחת לרבעון מוציאה את כל הבגדים בארון, מכל הארונות, וממיינת מה נשאר בבית ומה הולך לתרומה. עובר הלאה לידיים אחרות שצריכות את זה. לפני כל קנייה בסופר, או אצל הירקן, אני מנקה את כל המקרר, ולפני קנייה של מוצרים יבשים, אני מנקה את מגירת הקטניות והשימורים. אני יודעת, זה נשמע קצת כאילו too much, יכול להיות שזה כרגע מציף אתכם, אתם קצת לא מבינים למה אתם ממשיכים להאזין, אבל אני רוצה לספר לכם למה אני עושה את זה, ולמה אני ממליצה גם לכם להפשיל שרוולים, ופשוט לסדר את בית, ואחר כך לנקות אותו. ואיך תדעו אם גם אתם, שסך הכל די מסודרים, אם אתם מאזינים ואתם אנשים די מסודרים, איך תדעו אם גם אתם צריכים לקחת את העצה הזו צעד אחד קדימה? עכשיו, אני אגיד שנייה משהו מאוד מאוד חשוב. אני לא מנקה כל שנייה את הבית, סבבה? הבית שלי הוא בית די נורמלי, יש בו כלבה, יש בו ילדים קטנים, זה בית שחיים בו, שממש ממש חיים בו, אבל כן, אני מאוד מאוד מקפידה על סדר, סבבה? וכנראה ששמה אולי הדגש שחשוב לי שנדבר עליו, למה הסדר הוא כל כך חשוב, בייחוד להתנהלות כלכלית, לא סתם זה נמצא פה בפודקאסט הזה, ואני רוצה לספר לכם למה בכלל אני חושבת שכדאי לכם לקחת את העצה הזאת צעד קדימה, ופשוט לסדר יותר את החלקים הפנימיים של הבית. אז לפני בערך שבועיים, ישבתי מול זוג לקוחות צעיר, בלי ילדים, שמוציא אלפי שקלים על בגדים בחודש. עכשיו, חשוב לי לומר, אני בעד לקנות בגדים, אני בעד להביע את עצמנו דרך הלבוש, אני חובבת בגדים מושבעת, מאוד מעריכה אופנה על זמנית, מאוד מאוד מאוד, באמת, אני גם מוכנה לשלם עליה לא מעט. אבל אין סיכוי שאני אבחר לקנות בגדים שהם לא הכרחיים, כמו מעיל הילדים או מגפי חורף, על חשבון הגירעון. זה פשוט לא יקרה. עכשיו, ניסיתי להבין למה להם זה קורה, כי בואו, הם לא... זה ברור גם להם שהמצב לא טוב, אז איך יכול להיות שהמצב לא טוב, ובכל זאת הם בוחרים ללכת בקניון ולקנות דברים שכנראה כבר יש להם בארון. והסתכלתי עליהם, ואמרתי להם שאני ממש מצטערת אם אני אולי נכנסת פה לנבחי נשמתם, אבל יש לי תחושה שהארון שלהם עמוס בהרבה דברים שהם כבר לא לובשים, והם אפילו לא יודעים שהם כבר לא לובשים. הרבה בגדים שמסתירים בגדים אחרים, שאולי יכלו להיות רלוונטיים, אבל הם כבר לא זוכרים שהם קיימים. ולכן הם כנראה מרגישים צורך ללכת לקנות עוד ועוד בגדים, כי מבחינתם אין להם את הבגדים שהם צריכים, הם לא רואים אותם. הם ישר הסתכלו אחד על השנייה, והם היו עמומים, ממש. הם שאלו אותי, איך את יודעת? כאילו, אנחנו ממש דיברנו על זה הרגע שאנחנו חייבים לעשות סדר בארון. איך ידעתי? כי אם הם היו עושים סדר בארון, הם היו יודעים לנקוב לי בסכום מדויק שהם צריכים בתקציב. זה כל כך פשוט. היה ברור להם מה חסר, מה דורש השלמה, מה דורש רענון. אני לצורך העניין יודעת למנות בדיוק את הדברים שחסרים לי, או שבא לי לקנות. סבבה, זה לא רק חסר, יודעת גם מה בא לי. זה בסדר אם יש לי המון ג'ינסים בארון, ובא לי עכשיו ג'ינס בגזרה אחרת, אבל אני יודעת מה יש, ואני יודעת איזה גזרה אני רוצה. אוקיי? אז כשאני הולכת ומחפשת בגדים, אני מאוד ממוקדת במה שאני מנסה למצוא. אני יודעת שלהגיד אם אני צריכה מכופתרות, או טישרטים, או טייצים, אני רואה את כל הפריטים בארון שלי, ובזכות זה אני יכולה לעשות שילובים, וגם לא להישאר בתוך איזה עומס שחונק אותי ואת הכסף שלי, ולזהות מאוד מהר מה חסר לי. הסדר הזה שאני מקפידה לקיים אחת לרבעון, חוסך לי המון כסף, אבל לא רק. בכנות זה יותר חוסך לי זמן, אנרגיה, מחנק, כאב ראש. אני לא יכולה היום, במצב הנוכחי של החיים שלי, להיות בסיטואציה שאין סביבי סדר. זה ממש מוציא אותי מריכוז,
פוגע בי, כי אני יודעת שאני הולכת לבזבז המון משאבים על משהו שיכול להיות שכבר יש לי, שאני אלך לקניון ואני אקנה לילדים בגדים שיש סיכוי שהם נמצאים בתוך הארון, אני פשוט לא רואה אותם. אמ, כאילו ממש בא לי שתנסו לחשוב על הפעם האחרונה שסידרתם את הארון או את המזווה שלכם, ונכון היה את הרגע הזה שאמרתם, וואי, אימא'לה, לא זכרתי שיש לי כל כך הרבה פסטות, או טחינות, או את החולצה הזאת, או את המכנס הזה, מאיפה זה הגיע, וואי, איזה ישן זה, אני לא זוכרת את זה. מה שהעין שלנו לא רואה, היא פשוט שוכחת, מוחקת, נקודה. אז אתם רוצים לוודא שאחת לתקופה, אתם רואים את כל מה שיש לכם בארון, ומוציאים מה שכבר לא רלוונטי, כדי לפנות מקום לדברים שהם כן רלוונטיים, שיקלו על החיים שלכם, על התחושה הכללית שלכם. אתם רוצים לכבד את הקניות שלכם. אם אתם הולכים וקונים בגדים חדשים, אתם לא רוצים לדחוף אותם לתוך הארון, אתם רוצים להכניס אותם לתוך ארון שבו אתם רואים שקניתם דברים חדשים, ואתם יכולים להשתמש בהם. אני חייבת שתבינו משהו מאוד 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 חשוב. לחיות בתוך עומס ולקרוא לזה שפע, זה ההגדרה לתודעת חוסר, אוקיי? אתם מבינים את הפרדוקס פה? הפחד להיפרד מדברים, שמא יחסר, או להיפרד מבגדים שכבר לא עולים עלינו, או לא בטעם שלנו, להיפרד מספרים שלא נקרא, או מצעצועים לילדים שאף אחד כבר לא ישחק. הפחד הזה להיפרד, הוא זה שמונע מאיתנו תודעת שפע אמיתית, ולשפע אמיתי להיכנס לחיים שלנו. כדי לקבל חיים שפע, צריך לדעת לפתוח את היד ולשחרר. עכשיו שוב, כשאני אומרת לפתוח את היד, לא אומר לבזבז עד לא ידע כי שפע, סבבה? לא, ממש לא. הסדר הזה עוזר לנו להבין בדיוק מה חסר, ושם, ואך ורק שם, להשקיע את המאמצים שלנו ואת הכספים שלנו. אוקיי? זה הופך את כל החוויה שלנו מול החומר שלנו להרבה יותר מסונכרנת עם הנפש שלנו, הרבה יותר מסונכרנת עם האדם שאנחנו רוצים להיות. אנחנו יודעים להוציא משאבים כספיים על הדברים שחשובים לנו, שמדויקים לנו, שאנחנו באמת צריכים ורוצים בתוך החיים שלנו. עכשיו, דבר נוסף שסדר וניפוי של כל מה שכבר לא שימושי עושה, זה עוזר לכם לתרגל סקיל מאוד חשוב, שזה פרידה מדברים שלא מדויקים לכם. נכון? כמו שטעם באוכל זה משהו שמשתנה, ומה שאהבנו פעם לא בהכרח נאהב היום, ככה גם הטעם שלנו בבגדים, וככה גם הילדים שלנו חווים את הדבר הזה עם משחקים או ספרים. לא בהכרח מה שאהבנו אתמול כשקנינו את החפץ או את הבגד הזה, זה מה שנאהב היום. ולדעת להיפרד בשמחה ורצון מדברים שכבר לא מדויקים עבורנו, עוזר לנו לטפח מיומנות שהיא מעבירה את עצמה לעוד עולמות. זה עוזר לנו להיפרד ממשרות לא מדויקות לנו, מאנשים לא מדויקים, מסביבה פיזית שלא מדויקת לנו. ככל שתתרגלו את זה יותר, ככה תהיו הדבר, ככה שום דבר שקיים היום בחיים שלכם, הוא לא יהיה מובן מאליו, הוא לא יהיה איזה גזירת גורל. מהכל אפשר להיפרד, וכל דבר שאנחנו רוצים לחיים שלנו אפשר לזמן. אנשים שאוהבים את עצמם, שמעניקים לעצמם 100% של מחשבה ודיוק בעיצוב החיים שלהם, הם אנשים שיודעים להיפרד, ויש להם את הסקיל הזה, הסופר חשוב, להיפרד ממה שלא משרת אותם, בכל תחום בחיים. אז רגע ככה לעשות לכם סדר, בריטואלים שהם must have מבחינתי, ואתם מוזמנים לקחת את זה בחפץ לב, אני מאוד אוהבת את הריטואלים האלו, אני חושבת שהם סופר שימושיים, ואתם גם יכולים שלא, כל אחד יש לו את הריטואלים שלו, תמצאו את הדרכים לשמור על הסדר במרחב הפיזי שלכם, כדי לדעת מה חסר לכם, מה יש לכם, ולהשתמש בדברים בתבונה, ולקנות את מה שחסר לכם בתבונה. אז הריטואלים שהם must have מבחינתי, זה לפני כל קנייה בסופר, אני מנקה את המקרר, אני מוציאה ממש את כל מה שיש בתוכה, אני מרוקנת צירים עם אוכל שפג תוקף, אני זורקת קופסאות שכבר לא נאכל, גם אם האוכל לא פג תוקף, אני רואה שאף אחד בבית לא אוכל, זה לא מספיק טעים, זה הולך, שלום, ביי. אני מכינה אוכל מכל מה שעומד להירקב, כמו ירקות אנטיפסטי, כמו ריבות, ואז אני מעבירה ניגוב קל במקרר. למה? אני ממש מכינה את המקרר בחגיגיות לקראת הקנייה הבאה. זה ממש לתת כבוד לאוכל שלכם, לכסף, למה שהשקעתם בו את מיטב כספכם. קניתם קנייה גדולה של אוכל, של פירות, ירקות, תנו להם את הכבוד הראוי בתור המקרר. לפני קנייה של יבשים, ובמקרה שלנו בדרך כלל זה מופרד מקנייה בסופר, אנחנו בודקים את המזווה. יש אנשים
ככה מאוד מתפתים לתוך מבצעים וקונים כזה סטוקים של כל דבר, אני דורגלת בכמויות סבירות של עד 2, עד 4 מכל דבר, לא יותר מזה, וכשאני אומרת עד 4 זה לדברים שאני יודעת שיש להם צריכה מאוד מאוד גדולה בבית, כמו פסטות, כמו אורז, כל היתר עד 2, אין מצב שאני קונה יבשים שהם גם לא קופסאות שימורים, שהם יותר מ2 מכל סוג. למה? שוב, כי מעל זה, זה פשוט נדחק לשולי המגירה, נשכח ופג תוקף, ואז זה נזרק שלם. אין בזה צורך, גם אם יש מבצע, אל תיפלו לזה, פשוט אל תיפלו לזה, בכל קנייה של יבשים, תשלימו את מה שחסר, אל תקנו כל כך הרבה מעבר. לפני כל עונה, מארבעת העונות, אני מסדרת את העונות של כל בני הבית, מוציאה את כל הבגדים למיטה, ממיינת, וממש שמה לב לתחושות שלי כשאני מחזיקה בגד. אם מיציתי אותו, והוא כזה כבר מעיק עליי, אני כבר לא יכולה לראות אותו, הוא נכנס לשקית למסירה, מה שנשאר איתי מסודר באופן שבו אני רואה הכל, שוב, כי מה שלא רואים לא משתמשים, סבבה? ובכל שלב התבגרות של הילדים, מאוד חשוב לנו לסדר את כל המשחקים שלהם מחדש, אנחנו משנים מיקומים, אנחנו עוזרים להם להיזכר מה יש להם, כדי לוודא שהם משחקים בכל המגוון שיש להם. וגם שחס וחלילה, אנחנו לא נופלים לאיזו אמירה שיש להם הרבה משחקים, אבל תכלס זה פשוט משחקים שהם כבר לא תואמי גיל עבורם, שהם לא מפתחים אותם, שהם לא נכונים עבורם. אז זה הריטואלים שהם must have מבחינתי בבית שלנו, אני מזמינה אתכם לאמץ, חלק מהם, את כולם, מה שבא לכם, גם לא לאמץ בכלל אם פה תתחברתם, ואתם רוצים ככה לעשות דברים אחרים. אני מקווה שזה תרם לכם באיזשהו אופן, שזה עורר לכם את החשק ללכת וככה לסדר את כל הבית ואת כל המרחבים הפיזיים שלכם. אם אתם רוצים לצרוך עוד תוכן, אני מזמינה אתכם לעמוד האינסטגרם שלי, שם זה הפלטפורמה המרכזית בתוך הביו, תמצאו גם המון לינקים לכל מיני דברים, אבל גם בכל פלטפורמות הסושיאל, פייסבוק, טיק טוק, אני ממש שם, ואתם מוזמנים להגיע ולבקר. תודה רבה שהייתם פה. ביי אוש.